חיה על הבוקר, בכל יום ראשון בשעה 10 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב לכם מאזינים יקרים, שבוע חדש, השמש זורחת, איזה מזג אוויר נפלא, פשוט תענוג. אז יאללה, לצאת מהמיטה ולהקשיב לרדיו. נמצאת כאן חיה, שבעצם היא זמרת ועורכת ערבי שירה בציבור, והנה הזדמנות לספר לכם שב-25 לחודש אני עורכת ערב שירה מדהים במתנס קריית עקרון, עם זמר אורח שישיר לנו משירי שנות ה-60. כולכם מוזמנים, ודאי. והבוקר נמצאת איתנו דקלה ליבוב, עיסוי רפואי ושיקום שרירים ומפרקים בטווחי תנועה. וואו, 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 איזה משפט ארוך. בוקר טוב לך דקלה, ומה שלומך? בוקר טוב. שלומי מצוין, קצת מתרגשת, פעם ראשונה ברדיו. אוקיי, תאמיני לי, מתרגלים. ומהר בטח, כן. לפי מה שאני רואה. כן, זה כיף אדיר. טוב, אז דקלה, בחורונת צעירה, והיא תספר לנו קצת על עצמה, על הלימודים שלה, על עיסוקים קודמים שלה, ואיך היא הגיעה בעצם למקצוע שבו היא עוסקת כעת. בבקשה. טוב, את יודעת, עניין של גיל זה עניין של הסתכלות. אני בת 36, מבחינתי אני כבר עברתי המון. לא עסקתי במשהו אחר לפני זה, התחלתי דרכי בלימודי עיסוי. עשיתי גם כל מיני עבודות מזדמנות, אבל זה בעצם העיסוק העיקרי שלי מאז שאני זוכרת עצמי. משנת 2001 בעצם, 13 שנה. וואו, אז יש לך ותק רציני בתחום הזה. כן. רגע, אפילו יותר. רגע, אבל תספרי לנו ככה, עוד לפני כן, לפני שתספרי לנו איך זה התחיל, מה למדת? כאילו, תיכון, מה? ספרי לנו קצת את זה. הכל רגיל, ילדה רגילה, בית ספר יסודי, תיכון. אוקיי. גדלתי בירושלים, אחר כך ברחובות. הבנתי. ולימודים לקראת המקצוע, זה היה אחרי הצבא? כן. הבנתי. אז בוא תספרי לנו איך הכל התחיל. בצבא, באמת. באמת? הכל התחיל, הייתי נחלאית. בתור נחלאית, היינו תקופות שלט, שזה שירות ללא תשלום בקיבוץ. היינו יוצאים למועדון הקיבוצי, ואני הייתי ילדה טובה מדי, ככה, כולם היו רוקדים, שותים, ואני הייתי יושבת ומסתכלת, מתי אני אעשה את זה? זה לא קרה, אבל מה שכן קרה זה שגיליתי להפתעתי, שאחרי שהחברות היו חוזרות תפוסות כולם מהריקוד, לי היה יכולת פשוט לשחרר את השרירים. וככה, מאותו מקום של ילדה שלא בדיוק ידע מה הכיוון שלה בחיים, קיבלתי פרגון ואמרתי, טוב, כנראה שהדרך שלי זה ללכת ללמוד עיסוי, אני הולך לנסות. אוקיי, ולאן פנית באמת? פניתי למכללות לרפואה משלימה, ששם לומדים עיסוי, והגעתי למכללת רידמן, והחלטתי ששם זה המקום ללמוד, בתל אביב, זה היה בזמנו ברחוב ירמיה, הוא מקום קטן, נחמד, שקט. קרוב לים. קרוב לים. כן. יצאו לי ללמוד נטורופתיה, שזה טיפול טבעי. זה יותר משהו תזונתי, רפואי? זה תזונה, תוספי מזון, צמחי מרפא, טיפולי מגע. אוקיי. זה לא ממש ספציפי לנושא של עיסוי, זה יותר משהו כולל. העיסוי היה חלק מהלימודים. כל מיני טיפולי גוף הם חלק מהלימודים, בראייה שלמה שצריך לטפל בכל חלקי הגוף ולא רק בחלק מסוים. אוקיי. אז בעצם את לא עוסקת כרגע ממש בייעוץ נטורופתי, אלא יותר מטפלת באנשים בנושא של העיסוי, אבל משתמשת בכל הידע הרחב שלך גם. משתמשת כדי לדעת ייעוץ בעיקר. ייעוץ זה אומר שאם בא בן אדם, אני אוכל להגיד לו, אתה צריך ללכת למטפל כזה וכזה, כדאי לך להתייעץ עם, כדאי לך לעשות כך וכך, וגם זה נותן לי ראייה רחבה לגבי התהליך הריפוי שלו. בעצם עיסוי שאני עוסקת בו הוא לא עיסוי לכיף. הוא עיסוי לשיקום, לטיפול בבעיות שבאמת קיימות, ואני פשוט הרגשתי צורך יותר לטפל בתחום הזה. הרגשתי משיכה לזה יותר. הבנתי.
טוב, אז זה בעצם קצת מחבר אותנו לשיר הראשון שאת בחרת, של חווה אלברשטיין, שנקרא חלומות שמורים. ולפני שנשמע אותו, אולי תגידי לנו, למה דווקא בחרת בשיר הזה? מי שמכיר את השיר הזה יודע שהוא מדבר על מילים וצלילים וכל מיני דברים שמזכירים דברים מהילדות, או בכלל מהחיים. ואני באמת אחת כזאת ש... מחוברת למילים, מחוברת למילים ולצלילים, ובאמת זה כמו לינקים כאלה, שפשוט כשאני רואה משהו זה, או שומעת משהו, נשאר מחבר אותי למה שהייתי פעם, ומסביר לי בעצם איך הגעתי משם לכאן. זה נותן לי איזשהו, איזשהו סוג של פרספקטיבה לגבי מה הייתי ואיפה אני היום. וואו. מרגיש לי נוסטלגי כזה, מקסים, נעים. אוקיי, אז בואו נפתח לנו את הבוקר עם חלומות שמורים של חווה אלברשטיין. כבר שכחנו ספרי פלאים ומנגינות כל זיכרונות ימים ימים החלומות הראשונים וכל מילה של אבא
אותו. ועל רקע קולה הקסום שלך ואלברשטיין, אני רוצה לשאול אותך, לפי מה שאני מבינה, יש עוד רובד בחיים שלך, בו את עוסקת, שגם הוא מתקשר בעצם לשיר הזה, נכון? מהו אותו כן. רובד? תכף אני אספר, אני אתחיל בזה שהייתה לי ילדות ונערות, ואפילו תקופה של הנשיות הצעירה, תקופה לא מאושרת במיוחד, חוויתי הרבה מאוד דחייה חברתית, פרדות, משפחה מפולגת. והיה לי מאוד קשה. בעצם הסתובבתי בעולם עם תחושה מאוד עמוקה, שמשהו באיך שהעולם מתנהל, באיך שהקשרים בין אנשים מתנהלים הוא לא נכון. הוא צבוע, הוא לא אמיתי. שיש בו משהו, שיש פה משהו אחר שצריך לקרות והוא לא קורה. ולא ידעתי מה זה. פשוט, זה מאוד הטריד אותך, אני מבינה. מאוד, מאוד הטריד אותי. פשוט הסתובבתי ככה וחקרתי ובדקתי והסתכלתי. וגם היה כאילו הרובד הזה של אנחנו פה בישראל, אמנם 12-13, אבל הטריד אותי. מה זה זה שאני יודע? מה זה הדבר המוזר הזה? כל הזמן שונאים אותנו, רודפים אותנו. זה די התחבר לך לתחושה האישית שלך שככה הרגשת. יכול להיות, האמת שאת עכשיו אומרת, יכול להיות שזה קשור, אבל באופן כללי הסתכלתי על זה, כי יכולתי להיות גם צרפתיה אולי. נכון. אבל בתור יהודיה זה ממש היה משהו עמוק, כי זה לא ריאלי. יש פה משהו מאוד לא ריאלי, וזה הטריד אותי העסק הזה. וואו. זה די מוזר שילדה בת 12 ככה, פלוס מינוס ככה, מתייחסת לדברים האלה וכזאת רצינות, זה כל הכבוד. קראתי על זה ספרים, בדקתי, שאלתי. אז מה ניסית לעשות? שוב, חוץ מלקרוא ולחקור ולבדוק, אז ניסיתי להתנגד לזה ולעשות הפוך, להתנהג יפה לאנשים, או להתעלם, או להיות טובה נורא. חיפשתי משמעות אפילו בקיבוץ, בלימודים של נטורופתיה, חשבתי שם אולי נמצא את החיים האמיתיים, איך שהם צריכים להיות. אפילו הלכתי לכמה שיעורים של דת, והיה מאוד נעים שם והכל, אבל זה לא היה זה. אז איפה מצאת בעצם את התשובות, בוא נגיד ככה? שנות 2008, מה שנקרא. הייתה שנה מכוננת. מכוננת בחייך. כן, פשוט חברה נתנה לי קישור לאתר אינטרנט של אתר קבלה לעם העולמי. אני הסתכלתי על זה בחשדנות ואמרתי, הנה עוד דת. אבל הסתקרנתי לשמוע מה יש פה לחדש לי ומה אני יכולה להפסיד. ומאז שנכנסתי פשוט שמעתי דברים שלא הבנתי, אבל הרגשתי שהם אמיתיים לגמרי. הרגשתם מצב בעצם את המקום הנכון. ממש, ממש. וכאילו מאז אני מחוברת בנימי נפשי לארגון הזה, ואני שייכת לו כבר בערך 8 שנים. וואו. אפשר לומר שחייך השתנו ללא הכר. ממש, כאילו. וואו. בכל הרבדים, אני חושבת, אני אקדים אותך, יש איזה שיר שתכף אנחנו נשמע, הוא פשוט, אם תקשיבו למילים, תבינו מה השינוי שחוויתי, אני לא צריכה לדבר יותר מזה. זאת אומרת, בשיר אנחנו נבין, ואיזה שיר בחרת? נקרא מכותבי לעגול, שיר לא מוכר, של להקת הדור האחרון. שגם היא לא ממש מוכרת. היא לא מוכרת, אבל יש שירים שכבר היו ברדיו, ברשת ג' בגלי צהל. ומי שרוצה במיוחד לשמוע אותם ביוטיוב, יש להם הרבה שירים. כן, יש להם הרבה שירים. אוקיי, אז בואו נשמע מכותבי לעגול של להקת הדור האחרון. כותבי לעגול, מקטן לגדול, מרחוק לקרוב, מהרע אל הטוב, מאויב לחבר, משונא לאוהב, משבור לשלם. מסר לגילוי
זה בהחלט, איך אומרים, שיר עם המון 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 מסר לכל האנשים. את יכולה עוד לתת לנו כמה... אני שוב אומרת, מי שיקשיב לשיר הזה שוב יבין פשוט את כל השינויים שמדובר שם, אני חווה. את חווה באופן אישי בעצם, באופן כמעט אישי... כל דבר ודבר ששם נאמר. כן. וואו, פשוט מדהים. זה כאילו כתבו את השיר הזה עבורך. כן, לכן גם בחרתי אותו, ואני חושבת שגם כל מי שישמע ומחפש, לפחות, כן. ומחפש את אותם דברים שאני חיפשתי, או מרגיש את אותם דברים שאני הרגשתי, פחות או יותר, יוכל להבין אם זאת הדרך בשבילו או לא. אז אם אנחנו מדברים כבר על זה שאת באמת מחפשת משמעות לכל דבר, ומשמעות בחיים, אז אני רואה שאת גם מתנדבת בתנועה מיוחדת. שנקראת תנועת הערבות. את יכולה לספר לנו קצת על התנועה הזו? כן. זו תנועה באמת מאוד מיוחדת. היא ככה צמחה בין חברים. פחות או יותר בשנת 2011 הייתה מחאה מאוד גדולה בארץ. מחאת הקוטג'. זה, אני חושבת שזה יותר מחאת מה יהיה. הרבה אנשים יצאו לרחוב, מחו על המצב במדינה, בכל... בכל רובד אפשרי. ואני הייתי חלק מהמחאה הזאת, גם פחות או יותר. אבל בעצם התנועה הזאת קמה מתוך אותה תקופת מחאה, כדי להראות שאפשר אחרת. כי בעצם כשאתה יוצא למחות, מי מקשיב לך? אתה צועק מול חלונות סגורים. אבל אנחנו צריכים להבין שהשינוי צריכים לבוא מתוכנו. כן. אבל מתוכן. מעבר לזה, סליחה שאני קוטעת אותך, זה לא מספיק סתם לצעוק נגד. צריך לבוא עם איזשהו בסיס, עם איזושהי הצעה שיכולה להביא לשינוי. וזה בדיוק על זה מדובר. אוקיי. כי בעצם אז... אם מדובר, מה זה תנועת הערבות, היא מביאה לשיח הציבורי באמת את כל הערכים שיש לנו בתור עם. כמו? את הערבות ההדדית, אנחנו מכירים את הערבות מהבנק. אבל לא ממש מבינים, בעצם אנחנו די מכירים את זה מתקופות המלחמות, אנחנו יודעים נכון, שאנחנו עוזרים נכון. אחד לשני נכון. בנפאל, איך חברים, אנשים שלא הכירו יהודים ליהודים עזרו אחד לשני. נכון, אז בעצם הערכים כמו אהבת הזולת, שיתוף פעולה, חיבור בין אנשים, בעצם יש איזה משפט מהתורה שבעצם הוא כמו נר לרגליכם, ואהבת על עריכה כמוך. נכון, כן. נכון, אוקיי. עכשיו, אתם... זה לא רק מילים. Okay. אנחנו מלמדים אנשים לראות את זה, להרגיש את זה בפועל, דרך כל מיני מתודות. וגם מעשים? כאילו כל מיני... אנחנו לא עושים מעשים, אנחנו אנשים של הדרכה. אנשים של מתודות חינוכיות. דרך מתודה, למשל, שנקראת השולחן העגול, שהיא לא שייכת לנו בתכלס. בואי תרחיבי קצת על השולחן העגול. אני חוויתי את זה באופן אישי, אבל הקהל הרחב עדיין לא יודע רגע, וזאת הזדמנות באמת להגיד לכל המאזינים שזה אתה, ירדו מהמיטה, צחצחו שיניים ופתחו במקרה את התוכנית ומקשיבים, שאנחנו נמצאים בתוכנית חיה לבוקר,
שמארחת היום את דקלה לייבוב, מעשה ומשקמת תנועה וטווח תנועה ושרירים ומפרקים. ודקלה, מעבר לזה שהיא עושה דברים טובים לגוף, היא גם עושה הרבה דברים טובים לרוח, וכרגע היא מספרת לנו על תנועת הערבות. אז בואי, תמשיכי בבקשה. אז אני בעצם במסגרת התנועה הזאת מתנדבת כמנחה של מעגלי שיח. מעגלי שיח זה מעגלים שמפגישים אנשים בדרך כלל זרים אחד לשני, ועל ידי תרגול הקשבה, פשוט לומדים לזהות את האפשרות למצוא מכנה משותף. אוקיי. פשוט יוצר איזו הרגשה כזאת של חום וקרבה, כזאת שלא מרגישים ברחוב. אוקיי. וכך, על ידי אותה תחושה, אנשים מסוגלים להגיע אפילו לדון בעניינים קצת יותר בוערים וכואבים, ולהרגיש שיש אפשרות למצוא מכנה משותף. אז בעצם מה שאת אומרת, שבגלל שאנחנו ככה בתקופה האחרונה חיים במין מערכת כזאת של יחידים, שכל אחד בעצם חי לעצמו ודואג לעצמו, פה בעצם את מדברת כבר על משהו שכדי לפתור כאילו את הקונפליקטים שנוצרים בגלל המצב הזה, אתם מעבירים בעצם מסר שכדאי מאוד מאוד לפעול בצוותא, להיות ערבים זה לזה, כן, לדאוג אחד לשני. כן, בעצם דיברת על מערכת, על מערכת. אנחנו באמת חיים במתכפר גלובלי כזה, אנחנו מרגישים את זה שאנחנו קשורים אחד לשני. אוקיי. שיש, שהכל באמת, כאילו אנחנו לא יכולים כבר להסתדר אחד בלי השני. אבל באותה מידה אנחנו גם מנהלים חיים, כל אחד מושך לכיוון שלו, נוצרים קונפליקטים מטורפים בין אנשים. נכון. ואנחנו, ככל שכל אחד מושך את המערכת לכיוון שלו, זה נעשה, נוצרת הרגשה שזה, אי אפשר לפתור את זה. אנחנו רואים מה קורה נכון, היום נכון. בין נבחרי הציבור שלנו. נכון. פשוט בלתי אפשרי. אתם בעצם מאגדים אצלכם, כאילו, מה זה אצלכם? במעגלי שיח האלה בעצם יכולים להשתתף חילונים ודתיים וערבים ויהודים ונוצרים ומוסלמים. כאילו בעצם זה משהו עולמי, זה לא משהו שקשור רק לעם ישראל? לא, זה לא קשור רק לעם ישראל. אוקיי. עכשיו לאחרונה, ממש בתקופת החגים, בכל הארץ, בכל אזורי התיירות, היו מתנדבים שלנו, בעיקר באילת. זה התחיל מחמישה מעגלים, ככה שנפתחו, התחילו אורחים בטיילת. הגיע ל-25 מעגלים בערב, אנשים לא רצו ללכת הביתה, חזרו שוב, או למלון, חזרו שוב יום אחרי זה. אתם יכולים לראות אפילו באינטרנט, בכל מיני קליפים שיצרה תנועת הערבות, איך את התגובות של אנשים, איזה תקווה ואיזה אהבה. זאת אומרת בעצם, מה שאת אומרת פה בעצם זה שיש תקווה, והדרך אליה היא בעצם על ידי קשר ואהבה, משהו כזה? יצירת קשר, מה שבאמת מפריע לנו בחיים, זה לא שום קונפליקט מוכר, אלא זה פשוט שאנחנו לא יודעים להיות בקשר אחד עם השני. ברגע שנתקן את הקשרים בין אנשים, נדע איך להתנהג אחד לשני, ולמצוא את המכנה משותף, להתעלות מעל כל הכסים והריבים, ולדבוק במכנה המשותף, אז יהיה פה טוב. ובעצם זה לזה קוראים אהבה. נכון. אז אין יותר מקשר לשיר השלישי שלנו, שנקרא יש בי אהבה והיא תנצח. והפעם את בחרת במישהו מיוחד שישיר את זה, אבל עליו אנחנו נדבר אחרי השיר. אז יש בי אהבה והיא תנצח. ומחכים לבואה בין האתמול העתיד בין האוצר לתחתית אומרים שיש עוד תקווה קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה פתרון קוראים לזה אהבה
שחי לאמת ישנה אהבה יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע יש בי אהבה והיא תנצח יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע יש בי אהבה היא תנצח בין השפיות לשינה בין הילדות לזקנה אומרים שיש עוד תקווה קוראים לזה אהבה ומחכים לבוא תתעורר ותיגע יש בי אהבה והיא תנצח יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע יש בי אהבה והיא תנצח עכשיו אני בעצם מבינה למה בחרת באמיר בניון. אז אולי תגידי לי את למה אני בחרתי דווקא בו. תראי, אין ספק שאריק איינשטיין ז"ל באמת היה, איך אומרים, אמן משכמו ומעלה. אבל אני חושבת שהשיר הזה, תקני אותי אם אני טועה, בעצם מדגיש ממש הסלסולים של אמיר בניון והרגש הרב שהוא מכניס בשיר הזה, הם אלה בעצם שהכריעו את הכף לטובתו, כן, נכון? כן. את צודקת? בטח. ברור. טוב. לא צריך, טוב מאוד שאת ככה מבינה אותי, זה חשוב. על הכיפק. טוב, אז באמת כשאהבה ממלא את כולך, דקלה, את באמת עוזרת לאנשים, את משקמת את גופם. בואי ספרי לנו מה הסוד שלך, איך את עושה את זה. וואו. הסוד... בטיפול בגוף בכלל הוא הבנה איך שהגוף פועל. אוקיי. היום ברפואה רגילה פשוט הכל מחולק לסקציות, רפואת כף יד, רפואת ברך, רפואת ראש. רפואת לב. אבל בעצם אנחנו מערכת. כמו שאנחנו חיים בעולם בכפר גלובלי, גם הגוף שלנו היא מערכת סגורה. כל האיברים קשורים אחד לשני ופועלים בהרמוניה. בעצם כדי לאפשר חיים. אוקיי. כל חלק שנפגע בגוף יוצר מצב שהגוף נאלץ או רוצה להירתם כדי לתקן את הבעיה ולהביא את האדם למצב שבו יוכל להמשיך לתפקד. כל החיים אנחנו חווים טראומות נפשיות, פיזיות,
הגוף ממש ממהר לתקן אותם, אבל היום אנחנו במאה, 150 שנה האחרונות, חיים לגמרי, לא מאוזנים. נכון. התפתחנו מהר מדי, אנחנו משתמשים באביזרים שלא... מה שנקרא, אלוהים לא תכנן שנעשה כאלה דברים, נראה לי. המון המון מלחוצים, כן. וגם התוחלת, כן, התארכה, וכמה גוף יכול לתקן. אז כדי להתגבר על כל הבלגן הזה, הוא צריך עזרה קבועה. עזרה קבועה זה כל טיפול פיזיולוגי אלטרנטיבי שאני מכירה, ותזונה טובה. בטיפול שלי אני מתייחסת בעיקר לשני חוקים פשוטים, גם אם מתייחס לחיים בתור מימוש של חוקים, הטבע זה חוק. נכון. אז אנחנו נצליח ממש להתחקות אחרי יכולת לטפל. אז מה בעצם החוקים הפשוטים האלה? לשריר יש תכונה אחת, בסיסית. הוא יודע רק להתכווץ. זה אומר שכדי להתארך, שריר אחר צריך להתכווץ. ואז... אז בעצם כל פעם איזשהו שריר מקובץ. כן, יש ככה. שריר אחד. כשאת עושה תנועה הכי פשוטה, מלא מלא שרירים מתכווצים, וכל האחרים שעושים תנועה נגדית מתארכים. אוקיי. אין, הכל הדדי פה. אז כשאנחנו יודעים את האמת הבסיסית הזאת, אנחנו צריכים פשוט להבין שבמשך הזמן, כשאנחנו עושים כל מיני תנועות לא טבעיות, סטטיות, כמו ללחוץ על האחבר, להקליד על מחשב, לשבת עם הלפטופ או עם האייפון, עם האייפד. האייפד, עם הראש כלפי מטה ועם האזור של החזה מקובצת, כן. כן, תנוחה לא נוחה. אז השרירים מתכווצים בצורה לא רצונית, הם נשארים קצרים, אף אחד לא טורח להחזיר אותם למקום, ומושכים אחריהם, כגלגלי שיניים, את כל השרירים האחרים שמחוברים אליהם. אוקיי. ואז מתחילה להיווצר בעיה. איפה בעיקר מתרכזות הבעיות? במיוחד לאור מה שאת סיפרת עכשיו, על התקופה הזאת של הטכנולוגיה. כן, זה בעיקר שרי חזה. אוקיי. מפרקי כפות הידיים, המרפקים והכתפיים. וואו. זה אזורים ממש... מה עם הגב? גם הגב התחתון והגב האמצעי איכשהו נמשכים אחרי אותם קיבוצי שרירים. ובאזור הגב התחתון זה בעיקר דחיסה. אנחנו לא בנויים לשבת, כן. האדם הקדמון בעצם יותר התנועע, חופשי. כן. לא היו כיסאות, בוא נגיד ככה. כן. אז מה בעצם הם הדברים הבסיסיים שנפגעים? אני הבנתי שנוצרים אצל רובנו כאבי גב, קרעים, בגידים, דלקות במפרקים, שחיקת סחוס, פריצות דיסק, אימאלה. בואי, כן. בואי, תגידי לנו, בעצם, אם אלה בעיות, אלה הבעיות שאנשים מגיעים אלייך? כן, אבל מה שחשוב לזכור זה שהבעיות האלה הם לא הגיעו יום אחד. אוקיי. הם, במשך שנים אנחנו עושים את אותם תנועות קצרות, ולא כן. מעריכים את השריר, ופשוט בסופו של דבר מגיע הרגע שהחלק הנמתח, אוקיי. פשוט מאבד את היכולת שלו יותר להתמודד עם המתיחה הזאת, והוא מתחיל להיקרע, העצמות מתחילות להתקרב מדי אחת לשנייה בגלל קיבוצי שרירים, ואז יש שחיקה, וכולי. זה מה שנקרא סחוס. מה זה בעצם פריצת דיסק, אם את יכולה להסביר? פריצת דיסק זה חלשות של גידים קטנים, או רצועות קטנות שמחברות בין החוליות, וכמו גומי, הן פשוט באיזשהו שלב נקראות, וכל התחולה שיש בתוך תחולה של נוזל מיוחד שיש בין החוליות, פשוט פורץ החוצה ולוחץ על הצו. זה פחות או יותר ההגדרה. הסבר מאוד פשוט למי שלא מבין. ובעצם כששריר מקובץ או שהוא נוקשה, אז הוא לוחץ על כלי הדם. ואז בעצם כן, זה הרובד השני. זה הרובד השני בעצם. אנחנו יודעים מהחיים שלנו שכשאנחנו לוחצים על צינור, המים פחות זורמים. אז באותו דבר זה עם כלי דם ועם עצבים, ואז אנחנו יודעים מה קורה כשלוחצים על עצב, אז הוא פשוט מכאיב. נכון. או שאם לוחצים על כלי דם, אז פשוט מים, חמצן, חומרי מזון שעוברים דרך הדם, לא מגיעים כמו שצריך, והפסולת לא יוצאת. נכון. תארו לכם את תל אביב שיש שביתה של העירייה, מה קורה? זה פשוט זוועה. וככה הגוף שלנו בעצם. וככה הגוף שלנו במיוחד, שאנחנו לא זזים ולא עושים טיפולים ולא עוזרים לגוף לשחרר את הפסולת.
וואו, אז בואי תגידי לנו מה הפתרון היעיל לרוב הבעיות האלה. הפתרון היעיל לרוב הבעיות האלה פשוט לגרום לשריר לחזור לאורך הטבעי שלו, להוריד את הלחץ מכלי הדם, מהעצבים, לשחרר את כל הנוזלים המיותרים שנתקעו, את כל הפסולת המיותרת. ופשוט, זה כל כך פשוט, לפני שאני עם חולים. זאת אומרת, מה שנקראת טיפול מונע, מה שנקרא. כן. טוב, אז עכשיו אני אבקש ממך באמת כטיפול מונע, בואי תאמרי לנו איזה כמה טיפים טובים, כדי שנוכל אולי באופן עצמאי, לפני שאנחנו מגיעים אלייך לטיפול, מה בן אדם יכול לעשות, איזה טיפים את ממליצה לו? קודם כל, כמו שאמרתי, בבקשה, כאילו, מכל הלב אני אומרת, לכו לטיפול. לא משנה איזה רפלקסולוגיה שיהיה עצו עיסוי, תבואו אליי, תלכו למישהו אחר, תטפלו בגוף שלכם. באופן שוטף. באופן שוטף. לא לפני, אחת ל... כן. לא להגיע, בבקשה, במצב כזה שאת כבר על ארבע. אז זה כואב נורא, זה מיותר. זה כואב ככה, וזה גם כואב הטיפול. הטיפול יותר כואב, וגם כשמגיעים באמת במצבים מאוד קריטיים, עדיף כבר, אני כבר שולחת לעשות זריקה, כי הטיפול באמת כבר ממש לא נעים. אוקיי, ומה זה שריר חזק הוא שריר גמיש, ולא שריר קשה. אז לכן מה רצוי? רצוי לשמור על הגמישות של השרירים. איך עושים את זה? קודם כל, כמובן, על ידי טיפולים שעוזרים לאשר את השריר גמיש, וגם התעמלות. התעמלות, תנועה, פחות הרמת משקולות, יותר שחייה, יותר התעמלות אירובית, יותר מתיחות, יותר התעמלות מזרון, כזאת שכל הזמן מחזירה על הכל המקום. כן. ויש לך פה עוד טיפ אחד שאני ממליצה עליו גם כן מאוד מאוד. מה שאת אומרת זה כשאפילו שאנחנו בשיא המירות של החיים, ואנחנו, כל אחד מאיתנו באמת, איך אומרים, מהרגע שהוא פותח את העיניים ועד שהוא עוצם אותם לפני השינה, נמצא באמת במירות של החיים. אז מה את מציעה לו לעשות בכל אופן? טוב, זה די בנאלי. אנשים מדברים על זה כל הזמן, אבל צריך ממש לזכור לשתות מים. ומים, כן? לא קולה, לא... לא קפה, לא... מים, okay, מים מנקים. מים מנקים. אנחנו שוטפים את הרצפה במים ולא נכון. בקולה וקפה. ובל כן? נשכח שאנחנו 90% בגוף שלנו. לא 90, 70. אוקיי. 70. תודה על העדכון. כן, פחות או יותר, ומי שלא שותה הרבה פחות. אנחנו, רוב האנשים הם בתהליכי התייבשות מתקדמים. ממש. ומה עוד? יש לך עוד משהו? כמובן, לחלץ עצמות, לסובב מפרקים. לנשום עמוק. לנשום. אז בעצם מי שיושב נגיד ליד מחשב כמה שעות טובות, ממליצה לו נגיד... אחד לשעה לקום, להסתובב, לעשות, ללכת לקחת כוס מים מהמכשיר מים שיש היום בכל משרד. לסובב מפרקים, לא להתבייש בפני הסביבה, ההפך, להפוך את זה לטרנד משרדי. דרך אגב, יש הרבה מקומות עבודה שמקצים כשעה ביום לפעילות ספורטיבית, למען החילוץ עצמות שלה. מקווה שבכל... אני לא יודעת אם צריך שעה. אני אומרת, מספיק דקה, שתי דקות בכל שעה, כשבן אדם קם ומניע את עצמו. אוקיי. שעה זה באמת, כאילו אם יש מקום עבודה שהוא כזה לארג' בשמחה, יש גם מקומות שמאפשרים מנוחה. אוקיי. בימים שנגיע לחיות בערבות הדדית, זה יהיה בכל מקום, אתם תראו את זה. אמן, אמן, אמן. אז יפה, דקלה, אז קודם כל תודה רבה לך על כל הטיפים הנפלאים האלה. ואני רוצה לשאול אותך שאלה ככה לקראת סיום, את לא מאמינה, אבל אנחנו ממש מתקרבים עוד מעט לסיום של התוכנית. מה בעצם את מאחלת לעצמך לקראת שנת 2015? אנחנו בחודש דצמבר, השנה הנוכחית מסתיימת. איך את, מה את רוצה לעצמך ולעסק שלך בשנה הקרובה? אני מאחלת לעצמי ש... לקוחות שיגיעו אליי ייקחו אחריות על הטיפול, יגיעו בזמן, לא ידחו, לא יפחדו מהנושא של הכסף, כי כל טיפול מונע הוא הרבה יותר זול מכל דבר אחר שנעשה בחיים. אם זה לאחר מכן חס ושלום מישהו, בן אדם צריך ניתוחים וכל מיני דברים שהם חס ושלום מיותרים לגמרי, הם יעלו הרבה יותר כסף, זמן, כאבים. חבל, כן. ממש חבל. אז אני מאחלת לי לקוחות כאלה שיבינו ממש מה החשיבות ויתמידו ויבואו ויראו תוצאות.
אני מאחלת לי לעזור לכמה שיותר אנשים. אני מאחלת לי... קודם כל בריאות, אני חושבת. לעצמי? כן. אני גם חלק מהעניין. וגם אני... ושמחה וחיים טובים. בשביל זה אני עוברת שני טיפולים בשבוע. אחד אצל בדיקור, אצל מדקרת ממש מעולה בשם ענת אשכנזי מרחובות. והשני אצל שלום דוד מהוד השרון, שהוא גם המורה, אחד המורים שלי, לימד אותי הרבה מאוד מה שאני יודעת היום. והוא עוזר לי להחזיר את הגוף, את השרירים לאורכם. למצבו הטוב. כן. למצבו... אז לפני שאני נפרדת מהקהל, בואי תספרי לנו בקצרה, על איזשהו מקרה של הצלחה. ככה שנשאר עם טעם טוב. אוקיי. הייתה אצלי מטופלת, שסבלה מהרבה מאוד התכווצויות שרירים, והרבה מאוד בעיות נוירולוגיות לא מוסברות. אני לא פתרתי את הבעיות הנוירולוגיות, היא עלתה על זה שהייתה לה אלרגיה מאוד חריפה לחומרי שימור, אבל אחרי 25 שנה של התכווצויות שרירים בלתי רצוניות, פשוט השרירים היו במצב כל כך קשה. אחרי טיפול אחד ישב ממש, היינו בחדר הטיפולים משהו כמו 4 שעות. וואו. שחררתי, פתחתי את כל השרירים, ובסוף הטיפול היא אמרה, ככה מרגיש בן אדם שיש לו כתפיים? וואו. היא פשוט לא האמינה למה שקרה. כן, היא לא האמינה שאפשר בטיפול לשחרר כאבים שהיו צבורים בה במשך שנים. וואו. וזה אפשרי. אוקיי. יש אין ספור מקרים כאלה. וואו. היא מקרה מייצג. מעולה. וזהו. יפה, יפה. אז קודם כל אני רוצה להודות לך על השיחה המיוחדת והמעניינת שהייתה לנו. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת אחרונה. כן. ואז אנחנו נעבור לשיר שיסיים לנו את התוכנית. איך את רואה את עצמך בעוד כ5 שנים? קודם שאלתי אותך. וואי, את מאתגרת אותי אפילו נכון. בשאלות שלא ידעתי שתשאלתי נכון, אותי. נכון, אמרתי. יפה לך. כן. אוי, איך אני רואה את עצמי? אני רואה את עצמי, אני באמת כאילו, מאותו מקום, אני רואה את עצמי ממשיכה בדרך, בכל הכיוונים שסיפרתי עליהם. אולי תהיה איזשהו ראש של איזושהי תנועה חדשה שתאחד את כל העם. אולי תהיה ראש ממשלה. לא, ראש ממשלה אני לא רוצה להיות. אוקיי, אולי אבל משהו שקשור לרווחה, ל... תראו, יכול להיות. אני באמת, כאילו בקטע ההתנדבותי, אני מאוד, מאוד בעניין של להמשיך לעשות דברים... למען האיכות של העם שלנו, כי באמת זה, כמו שסיפרתי מילדות, זה הטריד אותי ביותר. והדבר הכי גדול שאני רוצה לראות בחיים שלי, זה לראות את העם שלנו שמח, ופשוט דרך השמחה שלו, השמחה הזאת תעבור לכל העולם. אני בטוחה בזה. העולם יהיה מקום טוב לחיות. העולם יהיה מקום מצוין, ולא יסתובבו אנשים עם ראשים קורטים ככה. אוי, שלא נדע, אל תזכירי לנו את הדברים. נו, אין ברירה, זה חלק מהעניין. כל העולם רוקם נגדנו. אבל אנחנו, את מכירת השירה, העולם כולו נגדנו, אבל אנחנו ננצח את כולם. איך ננצח? רק אם אנחנו נתעלה. נתעלה מעל כל הקונפליקטים שעכשיו מתגלים בינינו. נכון, ונתאחד ונהיה ביחד ובערבות הדדית אחד לשני. באמת, איך אומרים, התנועה הזאת נושאת על, חורטת על דגלה, ערכים מאוד מאוד משמעותיים וטובים. אז חברים יקרים, אני נפרדת מדקלה, ואני רוצה לספר לכם שבשבוע הבא, באותה שעה, תהיה פה אישה מקסימה, מיוחדת במינה, שתלמד אותנו הרבה הרבה על עצמנו בעזרת צבעים. ואני מחכה שתקשיבו גם בשבוע הבא ויהיה לכם מאוד מאוד מעניין. אז שוב, תודה לכם מאזינים יקרים, ואנחנו נתראה בשבוע הבא ונסיים עם השיר משנה לשנה של יהודית רביץ. ואיך אומרים, נגמרת שנה ומתחילה שנה חדשה, משנה לשנה, שיהיה כל טוב. מעונה לעונה אני מתקלפת
אמת הצחוק